Die heb ik, ja. Hey, ga. Ja, het is een korte. Even neem, אין לי מושג. תעשה אל הרוחב אולי כמו קודם. שהוא נתפס עליו כשהוא מתדרדר. כן, כזה. אבא, פול פאוור. תישאר על אותו מוד שכמו קודם, שכל הגלגלים. חזק! וואי! וואי! וואי, בזכות המצלמה! אשכרה. איך לא צילמתי מההתחלה? וואי!